פורים, פורים, השבוע אנחנו נחגוג בעזרת השם שמחת הפורים. איזה שמחה כמו פורים. הנה אפילו אתם לא יודעים, אבל בדיוק כשהתחלנו את השיעור לפני כמה דקות המצלמה פה התחילה להתנדנד, אז אמרנו זה חלק מהפורים, גם כשנופלים שמחים, עושים את זה בשמחה, כשנופלים, כשעולים, ככה הקדוש ברוך הוא מסבב כל השנה. מי השמחה של הפורים? לוקחים שואבים שמחה לכל השנה. מסכות, רעשנים, שירים וריקודים, בוא נרישה, רשש. קיצור, אתם יודעים מה זה שמחת הפורים, אני לא צריך לספר לכם איזה שמחה, הורים וילדים, אבות ובנים, באים, שומעים קריאת המגילה, הורגים את הרשעים שם, האמן וכל חבורתו, והיהודים תמיד בסופו של דבר אומרים סוף טוב, הכל טוב. The good guys מנצחים את ה-bad guys, החברים הטובים מנצחים את החברים הרעים. ידוע חברים בשם האריזל שפורים יותר גדול מיום הכיפורים. אנחנו רואים כיפורים, כן, יום כיפור זה כמו הפור, כמו פורים, כיפורים כמו פורים. איך יכול להיות כדבר הזה רבותיי, שהחג הפורים יותר גדול מיום הכיפור? ונכון, יש להם אולי שם קצת דומה, פורים וכיפורים, אבל אם אנחנו מסתכלים על שני החגים האלה, כיפורים ופורים, לכאורה זה נראה שני דברים שונים לגמרי. כיפורים אנחנו עושים תענית, לא אוכלים, לא שותים, נעילת הסנדל, הכל אסור. בתפילה כל היום, בתחנונים לפני הקדוש ברוך הוא שיחתום לנו את השנה הטובה. מצד שני פורים, שמחה וצהלה איתי ליהודים, עושים סעודה, שרים, שמחים, משלוח מנות איש לרעהו, מתנות לאביונים, חייב איניש לבשו מיד דלא ידע, בן אדם שותה ושותה עד איך אומרים, פרחה נשמתו. איך אנחנו יכולים להגיד כיפורים ופורים שזה דומה אחד לשני? אז כמו שאמרנו, גם ביום כיפור אנחנו לבושים לבן ועטופים לבן, מתפללים לפני הקדוש ברוך הוא. יש דמיון גם לחג הפורים. חכמים אומרים שביום הפורים מסוגל מאוד לתפילה לפני הקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו בקשה, יש לו איזשהו דבר שהוא מאוד חפץ בו, מאוד רוצה שיקרה, שיבקש אותו ביום הפורים. ביום הפורים מסוגל מאוד לקבלת התפילות. אדם ישמור את התפילה שלו ליום הפורים ושם יבקש מאת ריבונו של עולם, אנא, ריבון העולמים, ענה לבקשתי. אומרים כמו משל, שבן אדם עשה איזה דבר גדול מאוד לפני הקדוש ברוך הוא. באו מלאכי השרת, אמרו, מה השכר של הבן אדם הזה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא רוצה, שיבקש ממני אני אתן לו, מה שהוא רוצה. אומרים מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, יכול להיות שהוא יבקש כל מה שהוא רוצה, ואם הוא יבקש להחיות מתים, מה תיתנו להחיות מתים? הקדוש ברוך הוא אמר, הוא אשר אמרתי. אני אמרתי, כל מה שהוא יבקש, אני אתן לו. טוב, אבל אתם אומרים שלהחיות מתים זה לא שייך, אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לגזור שהוא יהיה שיקור, כל היום ישתה, ואז הוא ישכח מהבקשות שלו, ואולי יהיה לו איזה חצי שעה ביום. אז ככה אומרים חכמים אותו דבר יום הפורים. יום הפורים מסוגל לתפילות, שם התפילות מתקבלות, מי שמתפלל ביום הפורים, התפילות שלו מתקבלות. אבל מה? חייבו אותנו חכמים, אחד מהמצוות, חייב איניש לבשו מיד דלא ידע. אדם צריך להשתכר ביום הפורים, כמובן, אנחנו לא מדברים פה על בן אדם שמשתכר ועושה ככל העולה על רוחו, קופץ על מכוניות, עושה כל מיני דברים כמו שמשוגעים. לא, ודאי שלא. כמובן שחכמים דיברו שאדם חייב לבשו מיד דלא ידע, כמובן להתבשם שילך לישון, קצת לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, קצת יהיה שמח, יצחק וזה, אבל כמובן לא דיברו חכמים שהבן אדם יגיע לכל מיני איסורים, זה לא דיברנו. אז אומרים חכמים ככה זה גם ביום הפורים, אדם חייב להשתכר כי היום הזה כל כך גדול, אז שלא יבקש בקשות יותר מדי גדולות, אמרו לו תשתכר כדי שהתפילות האלה לא יענו. אבל אדם חייב, ישתדל, ידע את הגודל היום הזה, יקבע לו איזה זמן, לפני סעודת הפורים, אחרי סעודת הפורים, ששם הוא שופך שיחו לפני בורא עולם, ומתפלל על כל מה שצריך. היום תדעו לכם, הדבר שהכי צריך להתפלל, לפני הכל, לפני כל מה שאתה צריך, הדבר שהכי צריך זה עם ישראל. למה? עם ישראל נתון בצרה, כמה צרות, כמה איסורים, כמה דברים קשים, ואנחנו צריכים ונהפוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יהפוך את כל הגזרות הקשות לדברים טובים, כן? במהרה בימינו אמן. כל הדברים הקשים, ייתן אסונים מבקשי רעתנו ונהפוך אשר ישלטו היהודים. זה מה שאנחנו צריכים לבקש, לא יותר מזה. אחר כך בן אדם צריך עוד ישועות, יבקש
אם זה פרנסה, אם זה הצלחה בילדים, כל אחד צריך את הישועות שלו, כל אחד. אז זה הדבר הראשון שרציתי להגיד לכם, זה הדבר הזה של התפילות. התפילות מאוד מתקבלות. הדבר השני שאנחנו רואים שיש קשר בין חג הפורים לבין יום כיפור, זה העניין הזה של בן אדם לחברו. אנחנו יודעים, רבותיי, שיום הכיפורים לא מכפר לבן אדם על עבירות של בן אדם לחברו. עבירות של בן אדם למקום, זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני מוחל. אבל עבירות של בן אדם לחברו, כתוב שלא מתכפר לו ביום כיפור עד שירצה את חברו. ילך יבקש ממנו סליחה מה שעשה לו, אז גם הקדוש ברוך הוא מוחל. אותו דבר רבותיי, גם כך ביום פורים. ביום פורים אנחנו קוראים את המגילה, יש לנו הרבה מצוות, אבל יש לנו מצווה אחת מאוד חשובה, שזה משלוח מנות. משלוח מנות זה לא רק איזה דבר נחמד שאנחנו באים, נותנים, כמובן זה נחמד, באים, נותנים אחד לשני, אבל הדבר החשוב ביותר שאמרו הפוסקים, למי תיתן משלוח מנות? לך תיתן למישהו שיש לך קצת איזה חיכוכים איתו, בן אדם שאתה קצת לא נעים לך ממנו, אתה קצת ביום רגיל, אתה קצת כועס עליו, לך תפייס אותו, לך תיתן לו את המשלוח מנות, תיתן לו את המשלוח מנות ביום הפורים, זה דבר שיגשר ביניכם, יחבר ביניכם, זה בן אדם לחברו. אז זה השווי בין יום כיפור לפורים. ובמה מעלתו של יום הפורים יותר מיום הכיפורים, כשאמרנו כיפורים כמו פורים, כלומר שיום הפורים הוא יותר גדול, מה המעלה של יום הפורים? אז אנחנו יודעים שעם ישראל קיבלו עליהם את התורה, כפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית. אבל הגמרא אומרת, אדור קיבלוה בימי אחשוורוש באהבה. בימי מרדכי ואסתר, בזמן אחשוורוש שהיה גזרות, עם ישראל קיבל את התורה מאהבה, לא מיראה, לא מפחד, כמו שהיה כתוב במתן תורה שכפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית. קיבלוה מאהבה, שבן אדם מקבל את התורה מאהבה, שהוא בא עושה את המצוות משמחה, בורא עולם, תודה רבה שזיכית אותי לשבת וללמוד תורה, תודה רבה שזיכית אותי לבוא לבית הכנסת להתפלל, הוא שמח, זה טוב לו, כל יום מחכה לזה, מחכה לשיעור תורה, מחכה לעשות את המצוות, אז זה מאהבה חשוב לפני הקדוש ברוך הוא כהכל. אז יהי רצון בעזרת השם, כמו שאמרנו, שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את הימים האלה לששון ולשמחה, כמו בימים ההם, גם בזמן הזה, וגם נזכה עד דלא ידע להשתכר בשמחתה של תורה, כן יהי רצון, ונאמר אמן.